הנה אור הגיע, אפשר להתחיל. זהו. סבבה. אז אני לא אחפור על זה יותר מדי. אני רוצה לעשות רגע איזה סיכום שנה קצר לחבר'ה שאצלי בתוכנית, ואני אספר מה הולך להיות בסייקל הבא, לא חופר מדי, ואחר כך אני אדבר על דברים שהם יותר רלוונטיים לכולם. אז עוד שנה עברה, ואנחנו בעצם מסיימים את כל השנה, כי התוכנית מוכוונת בעצם ל-RFA. אז סיימנו סייקל שמשלב כוח עם אירובי, מה שלא עשיתי בשנים הקודמות, כי בדרך כלל היינו עושים רק יותר דגש למטקונים והכל. סייקל הבא שאנחנו הולכים להיכנס אליו, זה סייקל שהוא באמת דגש לכוח בעיקר, אבל אני לא ישמיט את המטקונים לגמרי, כמו בתחילת כל סייקל, יהיה לנו קצת יותר אירובי מבדרך כלל. זה מבחינת הסייקל הבא שלנו ב-MyWay. אנחנו גם יורדים ל5 פעמים בשבוע, 5 אימונים בשבוע ולא 6 אימונים. אנחנו חוזרים ליום שלישי שיהיה לנו יום מנוחה. עכשיו, לגבי גם הסייקל החדש, אנחנו הולכים להתחיל בדגש ל-weightlifting, אוקיי? המיני סייקלים שאנחנו עושים, שזה שבוע ככה, שבוע ככה. שבוע הראשון יהיה לנו בעצם תרגילי weightlifting מפורקים. לצורך העניין, אם אני לוקח סנאץ', אז יהיה לנו סנאץ' דדליפטים כבדים, אוברהד סקואטים כבדים, היי פולים כבדים, ובשבוע השני עבודה יותר טכנית עם משקלים קלים כדי בעצם לסנכרן את הכל. והמטרה שלנו בעצם להתחיל בווייטליפטינג כבד. זה מבחינת הסייקל אחרי ה-RFA. סבבה. טוב, אז יש פה הרבה חבר'ה שהם הולכים להתחרות בעצם בפעם הראשונה שלהם, נכון? הרבה חבר'ה שהולכים להיות בפעם הראשונה שלהם, והרבה חבר'ה שכבר יצא להם להתחרות כמה פעמים, לאו דווקא ב-RFA, כמו שרה לצורך העניין, שלא היית ב-RFA, אבל עשית תחרות אחרת. אז אני רוצה לדבר איתכם בעצם על הפן המנטלי, אוקיי? אתם צריכים להתייחס בעצם לתקופה הזו שעברתם, כל השנה הזו, זה כמו ללמוד למבחן, כאשר ה-RFA זה המבחן בפועל, אוקיי? אנשים מנסים, אתלטים חדשים, ואפילו אפשר להגיד ותיקים, מנסים לעשות בתחרות לפעמים דברים חדשים שהם אף פעם לא עשו בתחרות עצמה. כלומר, או להשתמש בחבל חדש, לשנות אסטרטגיה ביחס למטקון שהולך להיות לכם, לאיבנטים שהולכים להיות לכם. אתם צריכים לצאת מנקודת הנחה שאתם הולכים לעשות אימון במועדון, כמו שאתם מכירים. אי אפשר להפתיע אתכם בכלום. חוויתם המון מטקונים, אין מה לנסות דברים חדשים. הכושר הגופני שצברתם כל השנה עד היום לא הולך להשתפר בשבוע הזה. גם אם ישחררו טסטים, אם ישחררו את האיבנטים לשבוע הבא, תלוי איזה איבנטים זה יהיו. אני אישית לאו דווקא תמיד אוהב לעשות את זה או לנסות אותם. אפשר לעשות טסטים ודברים דומים, כי הרלוונטיות של לבצע את זה, זה לאו דווקא נכון. כי לא יהיה לכם פה סביבת קהל, לא יהיה לכם שופט, לא יהיה לכם הרבה דברים שבפועל בתחרות כן יהיה לכם. אני יכול להגיד לכם בפן האישי שכששופט אומר לך no rep, זה הדבר הכי שובר בעולם. גם אם עכשיו כיוונת את עצמך לעשות 20 wall ball, unbroken, והוא נתן לך no rep אחרי 7, אתה מרגיש שהשביעי הזה, כאילו עשית איזה 20 חזרות. אז זה לא, לדעתי, לא רלוונטי לעשות את אותו אימון אחד לאחד, כי אנחנו לא בעצם נשתפר בכושר שלנו. מה שאנחנו כן יכולים לעשות בעצם זה פשוט להגיע פשוט עייפים
ואולי שבורים מנטלית בגלל התוצאה שלנו, כי גם אנחנו לא יודעים מה אחרים עושים, אוקיי? אז אתם צריכים לקחת את זה בצורה שהיא יותר ספורטיבית, ולהבין שזה המצב וזה הכושר גופני שהגעתם אליו עד היום, אוקיי? עוד משהו שיכול לקרות לכם בתחרות, לחבר'ה חדשים בעיקר, זה להתחיל בספרינט. למרות שיש המון ותיקים שאני רואה שמתחילים בספרינט ונשרפים עם הזמן, אתם צריכים להכיר את עצמכם, להשוות את המטקון, מה שיש בו, את האלמנטים שיש במטקון הזה, באיבנט הזה, לדברים שעשיתם לפני, ולהעריך, אוקיי, ביחס לזמן, ביחס לכושר שלכם, איך אתם הולכים לחלק את זה, איך אתם הולכים לעשות את זה בצורה הכי טובה שאתם יכולים לעשות. אתם ממש צריכים להתנתק בתחרות, מהתחרות, ולהוציא את התוצאה הכי טובה של עצמכם. זה מאוד קשה לעשות את זה, כי הסביבה מאוד משפיעה, ומי שיצליח באמת להתנתק מהסביבה, מנטלית, יעשה את התוצאה הכי טובה שלו. שוב, זה לאו דווקא ייתן לנו את התוצאה הכי טובה בטוטל, אבל זה יהיה התוצאה הכי טובה שלו. מאשר להתחיל בספרינט, ואז לאט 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 לדעוך. אני רוצה לתת גם קצת את הבמה לדיבור לחבר'ה שוותיקים, כדי שתשמעו מעוד אנשים את החוויות שלהם. מיקה, דגו, אם בא לכם לתת איזה כמה מילים. יצא לך, אתה 5 פעמים היית ב-RFA, נכון? משהו כזה? מיקה, גם אתה היית כמה? 3? 4? 3? אם יש לכם איזה משהו להגיד שיכול בעיניים של בן אדם צעיר, תחשוב על הפעם הראשונה שיצא לך להיות ב-RFA, תחשבי על הפעם הראשונה שיצא לך להיות ב-RFA, איזה טיפים היית יכולה לתת לחבר'ה החדשים שלנו פה? בא לכם להגיד משהו? שישמעו אותך, כי אני מצלם. לבוא ליהנות, כי זה באמת מלחיץ, ולפני זה אתה כזה בסטרס, ואתה לא ישן בלילה, אוי, לחצה משהו, לא יודעת. וכאילו לפני המקצה יש כזה ממש אדרנלין וזה, אבל לנתב את זה למקום חיובי, כאילו באמת כמו שאתה אומר לנתק, כאילו מה השאר עושים, ולחשוב על התוצאה הכי טובה שלך, ומה שאתה יכול להביא לידי ביטוי. ונכון שאולי זה לא יהיה תמיד הכי טוב על המקצה, אבל זה כאילו באמת לצאת ממקצה מרוצה. לא משנה אם היית האחרון, לא משנה אם היית הראשון, לצאת ממקצה להגיד אני נתתי הכל, וכאילו זה מה שחשוב, ובאמת לא להישרף על ההתחלה, כי זה, אתה אומר אני לא אשרף, ואז אתה מתחיל סופר חזק, ואתה לא מרגיש כמה אתה נשרף, וחבל, עדיף לשמור על קצב כאילו קבוע, ואחרי זה להגביר לקראת הסוף. יותר בדברים שהם מסביב, לא לנסות דברים חדשים, לא יודע, אוכל חדש, דברים כאלה, משפרי ביצועים, שלא תתאפץ שם. כל מיני תוספי תזונה כאלו שלא ניסיתם אף פעם, או דברים כאלו. תוך כדי התחרות לנסות לנוח, בסדר, זה קשה, יש מלא אנשים, מלא חברים, והמקצים הם די דחופים, אז כמה שאפשר לנסות להתנתק ולנצל את הזמן בין מקצה למקצה, לנוח כמה שאפשר, וזהו, זהו בגדול. אז אני רוצה לחדד באמת 2 דברים, דוגמאות באמת קריטיות. אחד לגבי תוספי תזונה, אני פעם אחת לקחתי לפני איזשהו איבנט קופאין, הצטערתי על הרגע הזה, זה עשה לי בחילה, בחיים לא לקחתי את זה. זה עשה לי בחילה, אני באמת, לקח לי חצי שעה להתאושש מזה, לא לעשות דברים שאתם לא מכירים, לא לאכול דברים שאתם לא מכירים, לא לעשות דבר שונה, כאילו אתם באים לאימון במועדון. דבר השני שמיקה אמרה, יהיה לכם המון אדרנלין. אתם פתאום תרגישו שב3 דקות ראשונות, מה זה? יש לכם אוויר, אתם מצליחים לשחות כמה שיותר חזרות מבדרך כלל מה שציפיתם, ואז יבוא הגירעון חמצן, ניתן לכם פצצה לראש, ואתם בעצם עבדתם יותר חזק בגלל האדרנלין ממה שבתכלס יכולתם לעשות, ואתם תשרפו, אתם תצטרכו לעצור. לנווט את האדרנלין למקומות שהם בעצם ייתנו לכם קצת יותר אוויר, יותר מרחב, וחלוקה יותר נכונה. כן, שלום. אפשר לעזור? לא, הכל טוב? בסדר. יש שאלות, questions. עוד דבר אחרון, חבר'ה של הקבוצות.
אתם לא אינדיבידואלס, אוקיי? זה שאתם תנסו לדרבן וכאילו בצעקות, בקטע טוב, ותנסו לצעוק על חבר שלכם, תעבוד יותר מהר, כשהוא עובד הכי מהר שהוא יכול, זה לא יעזור, במיוחד אם יהיו לנו דברים של סינכרון. חבר'ה החזקים יותר באותה תנועה צריכים להיות עם אורך רוח, כי אין מה לעשות, אם אתם תמהרו בזמן שחבר שלכם יותר איטי, אתם גם תתעייפו וגם תקבלו no rep. אז במיוחד בחלק של הסינכרונים של העבודה ביחד, לא להאיץ אחד בשני, תסמכו על אותו בן אדם שהוא נותן את התחת, שהוא נותן 100% מעצמו. וזה הכושר שהוא הגיע אליו, ואתם כנראה טיפה יותר בכושר. אז להיות קצת יותר בענווה ולפרגן אחד לשני, וככה באמת אנחנו נעשה תוצאות באמת טובות שהן גם בקבוצה. שאלות? משהו? questions חדשים? יעקוב, do you have any questions? זיו? לא? יאללה, סבבה. אז אנחנו נעשה חימום כזה יחסית, אנחנו נתחיל חימום כללי ביחד, ואז כל אחד יעשה חימום ספציפי בשבילו. יש לנו 1:05 ככה שהאימון רץ, החלק הראשון הוא 20 דקות, החלק הראשון והשני זה בזוגות, החלק האחרון אנחנו מתפצלים לאינדיבידואלס, אוקיי? כאילו אנחנו עושים את זה לבד. אתם יכולים להתחלק לזוגות, עדיף גברים עם גברים, נשים עם נשים, כי ככה זה מכוון, אבל אם יוצא שאנחנו אי זוגי, אז אפשר גם גברים עם נשים, ואז פה בסוף זה כבר פחות רלוונטי. אז בגדול, ב-20 דקות ראשונות אנחנו עושים I go you go by rounds, גברים 400 מטר, נשים 320 מטר, כאילו אני יוצא לסיבוב ראשון, אני עושה 400 מטר, 2 seated rope climb, אוקיי? אם ברגע שנשרפתי ואני לא מצליח לעשות seated rope climb, אז אני עובר ל-legless פשוט, בעמידה, מישיבה. זה הולך להיות ב-RFA ל-2.5 מטר, משהו כזה. אז אנחנו מתרגלים את זה לקצת יותר גבוה. ו6 חזרות של דביל פרס עם 2 דמבלים של 22.5 לגברים, 15 לנשים. זה מדמה את הדמבל 40 שהולך להיות לכם, בסדר? ואת הדמבל 30 שהולך להיות לכם רק עם 2 ידיים. אז I go you go, אני עושה סיבוב, אתה עושה סיבוב. לאחר מכן 10 דקות מנוחה, אנחנו מארגנים פה את האולם, אנחנו מסדרים מוט, ורק כש10 דקות מתחיל, המוט ריק, אנחנו מתחילים לבנות משקל ול-clean and jerk, אוקיי? התוצאה פה זה ה-C של המשקל שלי, פלוס ה-C של המשקל של חבר שלי, אוקיי? כל אחד, כן, לא, שנינו עובדים על אותו מוט. בגלל זה אמרתי תתחלקו לגברים ונשים. כן, מי ואני עשיתי 100 קילו, חבר שלי עשה 100 קילו, יש לנו ביחד 200 קילו, בסדר? אחרי זה אנחנו מתפצלים, 10 דקות מנוחה, ואז יש לנו 15 דקות טיים קאפ, לסיים 5 סיבובים של 15 אנסטנט פוש-אפ, 5 שטל רן, אחרי 5 סיבובים האלה, 30 חזרות של הנג סקואט סנאץ'. אוקיי, 30 חזרות של הנג סקואט סנאץ'. 60 לגברים, 42.5 לנשים, או סקיילד 50 לגברים, 35 לנשים. יש? יאללה. בואו ניקח מקלות, נעשה חימום ביחד, ואז נעבור לחימום